שלום כולם, כאן בועז פאלה, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-14 ביולי 2016, יום חמישי. ירח בעקרב במשושלת פלוטו, במשושלת יופיטר, במשולש לשמש, ואחר כך גם נצמד למרס. ומה כל זה אומר? זה אומר קודם כל יום אינטנסיבי מבחינה רגשית, יום שיכול להיות מאוד טוב, יום שאנחנו יכולים דווקא להרגיש לא אינטנסיביות רגשית שלילית, אלא אינטנסיביות רגשית חיובית. זה יכול להיות יום עמוק, זה יכול להיות יום מרגש, זה יכול להיות יום שבו אנו מקבלים תובנות ואפילו מתחברים חזרה לעצמנו, לדרך שלנו, לרצונות שלנו, לשאיפות שלנו. המשושלת פלוטו מלמד אותנו דברים פנימיים, נותן לנו אינטואיציה, נותן לנו כוח ועוצמה לעצב את החיים שלנו כפי שהיינו רוצים שיהיו. המשושל ליופיטר נותן אופטימיות, נותן יכולת לראות את הדברים, את חצי הכוס המלאה של הדברים, נותן יכולת להיות אדיבים ורקים כלפי הסביבה, וזה טוב. המשולש לשמש גם הוא נותן מצב רוח טוב ונותן תחושה שהכל מתקדם בקצב הנכון. זה קורה בצהריים, אבל אז בלילה, עם ההצמדות הזאת למרס, קודם כל יכול להבטיח לילה שהוא אקטיבי במיוחד, לילה שהוא פעלתני, לילה שבו האנרגיות שלנו זורמות בצינורות בצורה מבעבעת ומהירה. וזה יכול להיות טוב וזה יכול להיות לרע. זה יכול להיות טוב אם אנחנו מטווים את זה לפעילות ספורטיבית או פעילות גופנית אחרת. סליחה, אם אנחנו עושים דברים שמעניינים אותנו ונחמדים לנו עם אנשים שאנחנו נהנים בחברתם, זה יכול להיות רע אם אנחנו לוקחים את זה לכיוון של להתעצבן מהר, של להיות חסרי סבלנות, של להוציא דברים מפרופורציות. אז תחליטו לאן אתם לוקחים את זה. מרקורי נכנס גם הוא לאריה, כל עניין התקשורת שלנו והניווט שלנו בחיים, המחשבות שלנו, עובר להיות הרבה יותר מנוהל על ידי הלב, מנוהל על ידי הרצון שלנו לקחת חלק אמיתי בחיים האלה, להשתתף במשחק הזה שאנחנו קוראים לו החיים על הבמה, ובאמת לעשות משהו שהוא משמעותי מבחינתנו, משהו שישאיר פה את החותם שהיינו רוצים להשאיר. אז אנחנו יכולים לצפות שכל העניין של ההתקדמות קדימה, של הגשמת השאיפות שלנו, של הדברים שאנחנו מוכנים לעשות בשביל להתקדם, הקריאטיביות שלנו לגבי מה אנחנו עושים כדי להתקדם וכדי לנווט את החיים שלנו קדימה, כל התהליך המחשבתי והמילולי שלנו, כל אלה יקבלו הרבה הרבה קריאטיביות בשבועות הקרובים. הוא עדיין צמוד לוונוס במרובה לג'ונו. אנחנו צריכים לשים לב להיות סבלניים במערכות יחסים, במיוחד כאלה ארוכות טווח שישנם בחיינו. אז תודה שהקשבתם, שיהיה לנו סוף שבוע נהדר. כאן בועז פיילר, להתראות.